כל הטושטושים קופצים עומדים, כל הטושטושים קופצים עומדים, כל הטושטושים קופצים עומדים, מרימים את הידיים גבוה לשמיים, ולשים את הידיים על האוזניים, לשים את הידיים על האוזניים, לשים את הידיים על האוזניים, ולהרים את הידיים גבוה לשמיים. כל הטושטושים קופצים עומדים, כל הטושטושים קופצים עומדים, כל הטושטושים קופצים עומדים, מרימים את הידיים גבוה לשמיים, ולשים את הרגליים על האוזניים, לשים את הרגליים על האוזניים, לשים את הרגליים על האוזניים, לשים את הרגליים על האוזניים, קשה? ולהרים את הרגליים גבוה לשמיים. יפה, יפה, כל הכבוד. וכל הטושטושים קופצים עומדים, כל הטושטושים קופצים עומדים, כל הטושטושים קופצים עומדים, מרימים את הידיים גבוה לשמיים. אוי אוי